היי אבאלה, מזל טוב עד 120. אני מאחלת לך שיהיה לך חיים טובים, שאני אשמע ממך רק בשורות טובות, שכל משאלות לבך יתגשמו. אני אוהבת אותך מאוד, אתה מאוד מאוד חסר לי. ודרך אגב, אני כבר הפסקתי לבכות, אני כבר לא ממש צריכה שתתקשר. אני אוהבת אותך, ביי. מתן, מזל טוב עד 120. אני מקווה שאתה נהנה שם, עושה חיים. אל תדאג, אני שומר פה על המשפחה. תעשה חיים ותהנה ותעבוד המון. ביי. זה אביב, סך עליך, אתה בן 22, שחכה בלוס אנג'לס בארצות הברית, ושתיח לכל מקומות יפים, אם זה, אז זה ליום הולדת שלך, ואל תיקח את זה ככה ועבר. מזל טוב למתן עד 120, שיהיה לך כיף בפארק וגם בארצות הברית. אל תשכח לקנות לי בנטן, יום אין באהבה סתם. טוב אחי, שיהיה לך מזל טוב עד 120. אנחנו באמת מתגעגעים אליך, אתה חסר לנו. תהנה אבל, אל תפסיק ליהנות, תעשה חיים כמה שיותר. אמן.